לפני עשור, רק היו, איך אומרים, ניצוצות של כל מיני. כל אחד היה ככה ספון בעולמו, עם בעיותיו וקשייו ושמחותיו. נפגשנו בהופעות משותפות, פסטיבלים שכולנו הופענו בהם. התחלנו שיחות בינינו על מה אנחנו רוצים ואיך אנחנו רוצים לקדם את זה. פעם בשבועיים, פעם בשלושה שבועות, נפגשנו ודיברנו. היו שם ארי בורשטיין. אני זוכרת את נמרוד, פריד ואת נועה דר. ענת דניאלי, ענבל פינטו. והתחלנו שיחות בינינו על מה אנחנו רוצים ואיך אנחנו רוצים לקדם את זה ומה הצרכים שלנו בעצם. וגם מבחינת הייצוג של הגוף הזה מול המשרדים הממשלתיים או מול משרד התרבות. אז פנינו אל סיגלית וככה זה התחיל להתפתח. שמעתי את החזון, חזון שנשמע מעניין, יוצרים שמתאגדים יחד על מנת לעשות לעצמם חיים יצירתיים קלים יותר. ונשמע לי מדליק, ואמרתי שאם הם רוצים, אני בעניין. העמותה מונה כיום מעל 60 קוריאוגרפים, מה שהופך אותה לסוג של קהילה. מקום שמאפשר, שמאוד הולך עם היצירה הקוריאוגרפית והאנשים שעוסקים בזה. יש בעמותה משהו ששווה להתחבר אליו מכל הבחינות, כי זה מקום שהוא פורח, הוא מקום של עשייה, הוא מקום שהוא מאפשר, והוא מקום שכל הזמן רוצה ליצור עוד דברים חדשים. כמעט בכל המישורים שבהם אני מתנהלת, אני יכולה להרים טלפון ולדבר, או לבקש משהו, או להתייעץ, או להיעזר. העמותה הזו עוטפת אותנו עם המון המון סבלנות. אני חושב שככה בכל המישורים שאני נוגעת בהם, הדברים בסופו של דבר נקשרים עם העמותה, עוברים דרך העמותה, מכיוון שהיא הפכה להיות מרכז של תמיכה, של ידע, של עשייה. במרוצת השנים ישבנו עם הקוריאוגרפים, בהתחלה עם כולם, לכל החלטה, לאט לאט ובהדרגה, כשצמחנו, זה הפך להיות פורומים של יוצרים. והחלטנו על השירותים, לפי הצורך שלהם. כל פעם התווסף עוד שירות ועוד שירות. שירותי פרסום, יחסי ציבור, סבסוד של חדרי חזרות, ייעוץ משפטי, ביטוחים מסוגים שונים, אתר אינטרנט שמשווק אותם. התמיכות שאני מקבל, הכספים מהקופה שאני מקבל, עוברים דרך העמותה. העמותה יוזמת פסטיבלים, יוצרת לי פלטפורמה להופיע בה. פרויקט נעים הוא פרויקט הדגל של העמותה, הוא פרויקט שבאמצעותו אנחנו משווקים לפריפריה את היוצרים שלנו, את היצירות שלהם, מפגשים, סדנאות, בכל מיני פורמטים של תרבות לישראל, מסייעים לנו בקידום של הפרויקט הזה. זה תענוג להגיע למצפה רמון או לכפר בלום. פרויקט נמל בית, שהיה חודש של מופעים של מחול ומוזיקה שהפקנו בנמל יפו בשנת 2008. רוקדים רגליל, שהתקיים שנה שעברה בחג השבועות, שהיה פרויקט של מחול ויין ברחבי היקב, שהיה מקסים. יש דו שיח רציף ופורה מול המחלקה למחול במנהל התרבות בראשותה של נילי כהן. והדו שיח הזה בעצם מאפשר לנו, לרעיונות שלנו ולחלומות שלנו, לקרום עור וגידים. אני חושבת שהעמותה היא באמת היא בית ליוצרים, היא מקום תומך, היא מקום שמאפשר, שמאוד הולך עם היצירה הקוריאוגרפית והאנשים שעוסקים בזה. עכשיו התחושה זה בעצם שכל מי שצריך לעזור לנו לעשות את מה שאנחנו עושים, הוא כבר מכיר אותנו,
הוא כבר יודע משהו עלינו, הוא כבר יודע מי זה הילד הזה, הוא כבר יודע פחות או יותר איך הוא מתנהל, איך הוא מתנהג. כולם זקוקים לאהבה, כולם זקוקים לאהבה, כוריאוגרפים זקוקים ליותר אהבה. והעמותה נותנת את זה.